180 מינוס אלפא. וכמובן זוויות מתחלפות או מתאימות, כשבא לכם נקרא לזאת בטא, זאת תהיה 180 מינוס אלפא מינוס בטא, ונוצר איזשהו סדר. אני רק אגדיר אותו, אני אתן לכם בבית להוכיח את זה. אם אני יוצא מהאמצע ואני מגיע לאמצע, איך קוראים לי? קוראים לי קטע אמצעי. אני מקביל לבסיסים, אני שווה למחצית בהם. להוכיח את זה, כשאתה יוצא באמצע ומגיע לאמצע, אתה עוד לא יודע שזה מקביל. יצא לנו לעשות משהו, מעריכים, מעבירים, יוצרים פה איזשהו משחקים קצת, תנסו להוכיח לכם את זה בבית, אם לא אני אוכיח את זה בשביל הבא. בכל אופן, קטע אמצע עם הקף יוצא באמצע השוק, מגיע לאמצע השוק, זו ההגדרה. נוט, מקביל לבסיסים, שווה למחצית סכום אורכי הבסיסים. הדבר הזה בעצם אומר לנו, שאם נרצה לחשב שטח משולש, ששווה לגובה כפול סכום בסיסים חלקי 2, אז מה זה סכום בסיסים חלקי 2? זה בעצם מה? קטע אמצעי. כלומר, אם תיקח את הגובה ותכפיל אותו בקטע אמצעים, תקבל את מה? את שטח המשולש. כי קטע אמצעי מכיל בתוכו את סכום הבסיסים חלקי 2. אתה יודע את הגובה, ואתה לא יודע את הבסיסים, אבל אתה כן יודע את קטע האמצעים, אז אתה עדיין יכול לחשב כמובן את ה... יש עוד כמה קווים מיוחדים שאני רוצה לתאר בטרפז. אני כרגע רק אתאר אותם, אני מבטיח לכם שאני אוכיח את מה שאני אומר בהמשך. אימא, יש לך? את זה? תשלים. אז האם היא יודעת או מה? לא יודע. אם תשלים את זה במשולש, זה לא יהיה קטע אמצעי. זה קטע אמצעי במשולש אחד. למה? רק במידה... אני אגיד לך שזה חצי מזה, זה סתם יהיה לי אז לא. יש כמה פניות עזר נוספות שאלה תכונות חשובות, אני מוכיח אותן כי הן מאוד מאוד חשובות. אם אתה מעביר על אקסונים, ודרך מפגש האלכסונים מעביר מקביל לבסיסים. מישהו יודע מה זה עושה? פה אתה מעביר דרך מפגש האלכסונים מקביל לבסיסים. התכונה שאנחנו נוכיח שתמיד, תמיד, תמיד, לא משנה איזה טרפז אתה תיקח, אם תעביר דרך מפגש האלכסונים מקביל לבסיסים, אתם יודעים מה נקבל? ש-EP
תמיד יהיה שווה לאפס. חובה להוכיח. אבל אני כבר מוכר לכם, כי אני רוצה שיהיה לכם מקוטלה, אני כבר מוכר לכם את התכונה, תעביר מקביל דרך מפגש האקסונים, שני המקטעים האלה, מה תמיד יהיו? שווים. אז אומר בעצם שנקודה פי תמיד תהיה סימט, קו סימט, רפז. נקודה פי רק אחת. לא כך הבנתי מה זו נקודה סימטרית. כאילו נקודת החצייה של האלכסונים תהיה בעצם נקודה סימטרית. האלכסונים נחצים פה. אין קשר לחצייה של האלכסונים. סליחה, למפגש. למפגש כן. נקודת נקודה סימטרית. סימטרית יחסית ל-EF. אבל מה, לא יודעת המילה סימטרית יחסית למה? להתרפא. זה לא יוצא סימטרי הכל? אבל לא הבנתי את המילה סימטרי כשיש רק נקודה אחת. מה הסימטרי, איפה אתה מסימטרי? לא, אם נגיד אני אעביר קו. איזה קו? קו שהוא מאונח. מאונח? כן, מאונח לבסיסים. אז? זה לא יצא לך סימטרי הכל? לא, החלק הזה, והחלק הזה לא אותו. לגבי כל קו שאתה אעביר. זה לא מגיע מזה? לא, זה לא מגיע מזה. אני רוצה כרגע לעשות שני דברים. אני רוצה גם לעשות העברת האלכסונים ואני רוצה גם לעשות המשך שוקיים. גם פה נוצרת תכונה מאוד מאוד חשובה שאני מבטיח את כל הדברים האלה להוכיח נקרא בקרוב מאוד אולי אפילו כבר בשיעור הבא. גם המשכתי את השוקיים וגם יצרתי מפגש של האלכסונים. ולא להאמין שאתה תחבר את שתי הנקודות האלה, אתה תהיה תיכון גם במשולש הזה. וגם במשולש הגדול. אני חוזר. אתה תחבר את המשך השוקיים עם מפגש האלכסונים, אתה נלמד להוכיח שתמיד תהיה תיכון גם במשולש העליון וגם במשולש ה... זה נובע מפרופורציות, בסופו של דבר מטלס, משולי חול, שבאמת אתה תכף תראה שבעזרת טרפז אני כבר יכול להוכיח לך די הרבה דברים שקשורים לפרופורציות. אני אעשה הוכחה מאוד לא שגרתית. טוב, אני חושב שחפרתי בטרפז, ובגלל שהוא מה שנקרא מקבל תואר כושל בכל המדדים שלו, דווקא בגלל זה כדאי להכיר לגביו הרבה מאוד תכונות נוספות כדי שתוכל בסוף להזיז את כל הבלגן הטרפזי הזה. ובאמת קיבלנו פה די הרבה בניות עזר, כולל שתיים בסוף שהן סופר מיוחדות, אין עליהן שום משפט, אנחנו כל פעם נצטרך מה? להוכיח. יש אפילו קו נוסף, אבל נדבר עליו בהמשך. אפילו קו נוסף לתוך הטרפז. קטע שיודע לחצות את הטרפז לשני שטחים שווים. אוקיי, אני רוצה לדבר על טרפז שווה שוקיים, וזה לחתום את הסיום על הטרפז. אני יכול לשאול שאלה? בטח. אם ההמשך שוקיים, אז יוצא משולש כעזר. המשך השוקיים פה? כן. יוצר משולש כעזר על טרפז, הוא עדיין טרפז. כאילו בעצם אם הנקודה, נגיד נסתכל על הטרפז השמאלי, אם הנקודה A נמצאת יותר שמאלה מ-B. איך אתה רוצה משהו יוצר לך? כאילו יש מעין מקבילית, יש לה רק שתי... אז אם הוא יוצר לך, תחבר את זה אחד השני, מה הבעיה? אם נגיד יש מקבילית שיש לה רק סוג צלעות מקבילות... אבל אם זה מקבילית הם לא ייפגשו. אם הטרפז הזה יהיה מקבילי,
אם הטרפז הזה יהיה מקביל, השוחיים האלה לא יפגשו שם. אפשר, אם יש לי סתם שני קווים מקבילים, שהם מחוברים, אבל לא בצורה של... אני אצייר שנייה, אתה כל כך מבין למה אתה מתכוון, אבל אני אעשה לצייר איזה... נראה לי שאני חושב שאתה... כאילו שני השיפועים שלי יהיו מקבילים. אני הבנתי, אם אתה רוצה משהו כזה... ככה אתה מתכוון, נכון? לא, זה פשוט תפור. כן, אז איך אתה רוצה? אם נגיד זה היה לרעב... אוקיי, את זה לקחת לענב? פשוט גם שיפוע שלך. ככה, ככה? כן. אין בעיה, כן. פשוט לא מקביל. אין בעיה, חלוט. זה עכשיו תפל? אם זה לא מקביל לזה, אז זה תפל. אם זה לא מקביל לזה, זה תפל, ואז מתישהו, ויכול להיות שזה יהיה מאוד מאוד רחוק, מה יקרה? הם יפגשו איתך. כי זה לא מקביל, אז הם ייפגשו איפה שם. בסדר? יכול להיות שזה יהיה רחוק מאוד, אבל הם עדיין ייפגשו. בסדר? וכמובן שהפוך זה לא משנה, אבל מה שבטוח שהם ייפגשו מתי. אם זה יהיה מקביל, הם לא ייפגשו. אתה מטפל שווה שוקיים. קודם כל צריך להוכיח שהזוויות שוות. יש איזה משפט, אז בואו נוכיח את זה. צריך להוכיח זוויות הבסיס בתרשש שוות. כמובן שזה יהיה משפט עוד חצי שנייה, אבל צריך להוכיח את זה. אז יש לנו שתי דרכים להוכיח את זה. דרך אחת היא על ידי הורדת גבהים. אם נוריד גבהים, נקבל צלע צלע זווית גדולה, צלע צלע זווית גדולה, נקבל ששני המשולשים האלה מה? חופפים, מה שמבטיח לנו שזוויות הבסיס מה איתן? דרך נוספת להוכיח את זה. אז הנה ניצלתי את בניית העזר של גבהים. יש לכם רעיון אחר, טוב לא פחות? מקבילים. לייצר מה? מקביל לאחת השוקיים. אם נעמוד פה ונייצר מקביל לאחת השוקיים, תמשיכו אתם, מה נייצר? איזה צורה נוצרה פה? מה? מקבילית. אם נוצר פה מקבילית, אז מה האורך הזה? x. אם זה x וזה x, אז הזווית הזאת והזווית הזאת מה? שוות. אבל אם זאת אלפא, היא מתאימה לזאת. כן, איך תנויות העזר מניעות לי את הזוויות. האם אתם שמים לב לזה? כן. כמובן שמעכשיו זה משפט, ואינכם צריכים כמובן להוכיח אותו. זוויות הבסיס בתרשש שוות, וזה לא משנה אם אני מדבר על הבסיס התחתון, אני מדבר על הבסיס העליון, זה לא משנה, על זוויות הבסיס שוות. הבסיס הוא בהכרח הלמטה או... הבסיס זה בהכרח מה שמקביל. זה לא משנה אם זה הלמטה או הלמעלה, עדיין הזוויות יהיו שוות. אם הם למטה אלפא ואלפא, אז למעלה הם 180. מי עם סלפה או ההפך? בוא נדבר על האלכסונים. אז כמובן שהאלכסונים יהיו שווים זה לזה, כי משולש ADC ADC חופף למשולש BDC לפי צלע זווית צלע, צלע X הזווית אלפא והצלע המשותפת B. האם אתם רואים את זה? אז האלכסונים כמובן מקבלים ושווים זה לזה את התואר YES. בכל מדד אחר הם מקבלים את התואר נעוף. ובכל זאת, יש להם
תמונה נוספת מעניינת. אני מדגיש את המילה תכונה, כי זה לא משפט. תכונות הן אינה משפטים. תכונות זה משהו שכל פעם שאני אומר אותו בכיתה, אתם עושים אחרי זה בבית, לדעת להוכיח אותו במהירות רבה. כתוצאה מהחפיפה, אני חושב שכולם יסכימו איתי שהזווית הזאת בטא כי היא נמצאת מול X, וגם זאת בטא היא גם כן נמצאת מול X. כולם רואים אותי? כולם רואים את זה, נכון? אז הזווית הזאת היא אחת שווה לזווית C הזאת. אם פה יש בטא, אז גם פה יש בטא. אם פה יש בטא, אז גם פה יש מה? ואז גם יש לנו בטא ובטא למעלה. כל זה גורר לנו דבר מאוד מאוד חשוב שנקרא משש עליון ומשש תחתון. אני מדגיש, זה לא משפט, אין לנו משפט כזה לצערי דרך אגב, אבל אני מבקש לא לשכוח אותו ולדעת להוכיח אותו בקלות. זאת אומרת ששני המקטעים האלה פה, מה איתם? שווים יש לכם כל מיני אגדות על היחסים האלה. היחסים האלה אינם קבועים, הם משתנים מטרפז לטרפז, הם בסופו של דבר תלויים בבסיסי הטרפז. כשאנחנו נלמד תורכות אנחנו נדבר על זה. זו תכונה מאוד מעניינת, כי היא זרה לכל התכונות. זה לא שווים זה לזה, זה לא חוצים זה את זה, זה לא חוצי זווית, זה לא מונחים זה לזה. זה כן משש עליון ומשש תחתון, הרווחה מאוד פשוטה. אתה מראה את החפיפה, קורא מסקנה על הזוויות. גם ההפך יהיה נכון. כל פעם שנוצר משש עליון ומשש תחתון, והייתי אומר שהקטעים אינם עקומים, תמיד ייווצר תרשש. בוא נראה למה. X, X, Y, Y. X, X, Y, Y. אני טוען שארבעת הנקודות האלה, מה הן יוצרות? תרשש. בוא נראה למה. אז קודם כל, שני המשולשים הצדדיים האלה חופפים, נכון? צלע זווית צלע. X, זוויות קודקודיות ו-Y, קבוצה. נחבר את זה, נקרא לזאת בטא ובטא. אז זאת תהיה 180. 180 מינוס מה? וגם זאת תהיה 180 מינוס 2 בטא. אם זאת תהיה 180 מינוס 2 בטא, אז כל אחת מאלה שוות למה? לבטא. ואם זאת בטא וזאת בטא וזאת בטא וזאת בטא, מצאנו זוג של זוויות מתחלפות שוות, ולכן החברים האלה מקבילים. החברים האלה מקבילים, החברים האלה שווים, ואינם מקבילים. אז כמובן שנוצר לנו טרפז שווה שוקיים. במידה וגם אלה יהיו מקבילים, אז מה זה יהפוך להיות? מקבילית, כי האלכסונים האלה פתאום יהיו לנו שווים, אז אם יהיו שווים, יכול להיות זה כבר יהיה מלבן, אני לא יודע, צריך לראות כמובן איזה סיטואציה תקרה לנו. אבל בהתאם לנתונים אני בהחלט אוכל להמשיך להניע את הדברים. צריך לקבל את הנתונים. אם זה מלבן, אז אני אוכיח כמובן שהמסורים שווים. במקרה הזה הם יהיו שווים, לכן נראה לי זה רק במצב של מלבן. הרי x כמובן כבר שווה לי, x כמובן כבר. זה יהיה בקבילי שהמסורים השווים זה יהיה מלבן, אבל אני לא יודע לאן יקבלו את הנתונים. אני עוד פעם מרגיש ואני אומר, משש תחתון, משש עליון, זה לא משפט, כל פעם להוכיח מחדש,
ענה להפך, הוא משפט, צריך להראות את זה, אבל כן זה אסוציאציה שאני מצפה שיהיו לכם בראש, תראו כמה עם שימושיות. מספיק להיום, שיעורים.